легендарный Яков Лондин. Бокертов! Чими Бокертов, Витпаралта? Шумани был феномен, мы тут томим. Добро пожаловать на землю обетованную. Шалом. מה קורה, בוס? הכל בסדר. נו, איך היה הוויקנד? עשתה לך אסתר וודקה וקונצרטים? נו, איזה שאלה. שלום, אסתר. סרני. הוא גדל. הוא גדל. לא. 400 שקל, זה הכל? זה חצי חינם. אז ויצ'קי. די, אני מאוד משחקים. רוצה לדעת הכל. עכשיו. לונדין הוא ממש אומן בהחלפת זהויות ומבטאים. נשמע כמו חתיכת אתגר. כן, זה... האמת שזאת הייתה... סירקין, דני סירקין הבמאי, ואני המון דיברנו על זה. זה אחד הדברים המרכזיים שניסינו לפצח, איך הוא מדבר, מבחינת מפתעים. כי יש מקומות שבהם הוא משחק איש שבק שמגייס את רן לכאורה לשבק, אבל בעצם מגייס אותו למודיעין הרוסי. אז פתאום לונדין נכנס לחדר והוא שבקניק עם כיפה. שלום אייל. שאול, שירות הביטחון הכללי. אפשר להציע לך לשתות? ניסינו להבין באופן כללי איפה המפתע הבסיסי של לונדין, ואיפה כשהוא משנה מפתעים, הוא... נגיד הייתה שאלה מרכזית, האם יש אפשרות שהוא יהיה בכלל במפתע, שהוא ידבר במפתע ישראלי נקי. מישהו אימן אותך להביס את הפוליגרף? או שאתה פשוט כישרון טבעי? זה מישהו, מי זה מישהו? על מה אתה מדבר? אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. בסופו של עניין כן עשינו את זה, אבל הייתה לנו המון מתלבטות, כי לונדין ברגיל שלו מדבר קצת במבטא, יש לו מבטא קל, רוסי. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, מורה פרי הקורצ'קה. אמן. הנה, עכשיו אני אדבר נגיד במבטא הזה. זה לא שונה בהרבה מהמבטא שלי, אבל יש את הצבע השונה הזה, בעיקר בגלל הריישים, ואז זה סוחב לעוד כל מיני נקודות. אבל אז קמה השאלה, אז אם הוא עכשיו פתאום נכנס לחדר ומדבר בלי מבטא לחלוטין, אחרי שהוא כל הזמן מדבר במין מבטא כזה, למה הוא לא מדבר במבטא הזה ביום-יום שלו, אם הוא יכול? בישיבה אצל הראש אגף אמרתי להם, חבר'ה, סמכו על החושים של שאול. גורדין לא יבגוד. והחלטנו כן ללכת על זה, וכן לעשות מקומות שבהם הוא עובר, בגלל שבאמת אנחנו חייבים להראות שבן אדם וירטואוז. אם הוא ידבר ביומיום שלו במבטא ישראלי, זה יחשיד אותו יותר מאשר אם הוא ידבר במבטא רוסי קל. אז הוא מדבר, ואז כשהוא צריך, הוא עושה את הסוויץ' ונכנס למבטא ישראלי, או פתאום הוא קופץ לו מבטא אמריקאי. אלון, שלום חבר'ה. אנחנו נראים לך כמו חבר'ה. או, סורי גייז. אתם יודעים איפה יונתן? מי אתה? אפריים. פריים שוורץ. ואנחנו גם משנים תוך כדי, לפעמים אנחנו באותו יום אומרים, רגע, בוא נעשה את זה אחרת. נו, באמת מהצגה? בעיקר מהרעש.